שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון על ליג אוף לג'נדס עכשיו. או ליג אוף לג'נדס. זאת העבר. לא, או לא, לול. אתה כאילו, שונה, אוהד, אם זה אתם תשמעו אותנו שונה. אומרים לול, אז זה פשוט לא כאילו אנחנו צוחקים, זה ליג אוף לג'נדס. אז אני לא יודע בדיוק איך להסביר את המשחק הזה, אני פשוט תראו אוי לא, אותו. אוהד, אנחנו נגד האיש שאני מפחד ממנו. ביי. זה יזריאל הזה. כן, לא, אני שואב אותו. מפחיד אותי. את אולף. בואי נא אולף. לא, אוהד, לא, אוהד, לא. שנינו די מתחילים, כאילו. באמת, אנחנו לא משחקים המון. אני יפה, לא כמו אוהד, אבל... לא, משחק המון, אני לא. עליו, סע, פאנג. לא עשית לו כלום, יופי. אוהד יוחאי. אז אני דחליל, אני הדחליל הזה, כמו שאתם רואים. כאילו, אני היפה, ונועם הוא סתם ציפור מגעילה. אני ציפור. אין דבר חזק יותר מציפור. אוהד אלונף, עכשיו. Benefits of being a Nivea, being a bird. נייגג זה גאוני. טוב, מוכן? על מי עולים? עליו. אולף. אבל תן עוד כמה שתיים. למה הוא עושה עליי? סימון, אני סנק. הם די לוקחים אותנו. You don't say. לברוח. טוב, אני מרפא. טוב, אז מה בעצם אנחנו אומרים לעשות? אנחנו אומרים פשוט לדחוף אותם. לא להם, לדחוף אותם. נועם, הוא בשיחי, הוא היה בשיחי. עליו, אוהד. אני בא, שיט. וואו, הוא מהיר. You don't say. המטרה שלנו זה בעצם להרוס את הטורץ, כמו שאתם רואים על המפה יש טורץ, ויש גם לנו טורץ, ואז להגיע בעצם לתוך מן הכפר הקטן הזה שלהם פה, שיש שם המון טורץ הזה, ולהרוס להם את הנקסוס. המשחק הזה בעצם התחיל מוורקראפט, שזה גם... לא, דוטה. באימות בוורקראפט. כן, וורקראפט, ואז זה הפך, זה בעצם היה דוטה, ופה זה התפתח. אליי. זה לא התפתח אליך, נועם. נועם, אני שואב אותו. בואי נא, תביא לי את החיים אוהד שלך. השני עליך, אוהד השני עליך, השני עליך. בסדר, אבל עדיף לי. אם אתה יכול לעזור לי, אני אשמח, נועם. כן, אני אעזור לך. איך הטורט? You don't say. כמו שאתם רואים, הטורט שלנו ממש חזק, והם לא יכולים ממש לתקוף אותנו ליד הטורט. הם יכולים, אבל ברגע שהם תוקפים גיבור ליד הטורט שלו, אז הטורט יעלה עליהם. והטורט מוריד המון, אז כאילו לא כדאי להתעסק איתו ברמות הראשונות. ושיט, אני שונא שהוא עושה את ההתקפות עם הסופר לונג רייג' הזה. למה אתה לא אומר לפני? כדי שאני יכול להבריח אותו, ליוואי. זה לא היה כדי שתתקוף אותו, זה היה כדי שתוכל להבריח אותו. אבל אפשר גם להתקיף וגם לברוח, והוא יהרוג אותי, אני צריך... אני עושה לו You פיר. don't say, לך אחורה. תעזור לי איתו. נו, משה, למה אתה... עליו, מוכן? לא. לא משנה, פספסתי. לא, הוא בשיחים. אוהד תחזור לכפר, אוהד תחזור לכפר. לא, אני אשב את המיניון הזה. את המיניון הענק. אתה יכול... יש לך סטן? לא, עדיין, יש לי עוד שנייה אחת. עכשיו יש לי. תעשה. אוקיי, עכשיו... אני לא יכול לשאוף לו כלום. לשאוב לו. אני לא נושף עליו. אוקיי, כשחוזרים לכפר אז מתרפים, אז זה כאילו הקטע של לחזור לכפר. נועם, אני יכול לשאוב פה את האלה? לא. כן. לא. אני יכול. אני לא מאשר לך את זה. כן, אבל יש בג'ונגל גם מפלצות כאלה שאפשר... אני כפידלסטיק, שזה בעצם דחליל הכי מגניב שיש בעולם, זה אחד הדחלילים. המתקפה שלו בעצם שואבת, זה רוב המתקפות שלו. כאילו... אז אני חוזר, גם זה שלהם חזר. דרך אגב, אמרו לי שאתה פי. שיט, הלך. טוב, נועם, אני עולה על האולף הזה. כי בלי היזריאל הזה הוא די גרוע. לא, הוא טוב, היית... אין לך מה דרך אגב. Don't say. לא, הוא לא משהו, האולף הזה. מסתבר שהוא כזה גרוע? יש גם סקיל כזה, אם לוחצים B, אז זה מחזיר אותך לכפר, אבל אני לא אשתמש בזה. לא, הוא חזר, הוא עושה טלפורט. אז תחזור לכפר, אני רציני. כשתחזור. אני אני רוצה כבר להישאר גם שם, בשביל לא רואה איפה ה-XP. תחזור, אתה רואה שיש לו לונג ריינג' מטורף? כן, אני לא אוהב את ה-Easy. אני שוקע לקנות אותו, באמת. שם האמיתי שלו. כן, אז אני קונה טוויץ'. נועם, תחליט כבר, אתה רוצה, אתה שריינת לעצמך את כל הדמויות במשחק. תחזור לכפר, הם יוצאים לך... הוא מסמן אותך. בסדר, שסמן כמה שבא לו. טוב, עכשיו אני אחזור לכפר.
סתם כזה שזה יצא מצב שאני אמרתי לך לחזור עוד פעם. כן. אז אם אתם רוצים לראות כאילו באמת איך משחקים את זה שנעשה לכם מדריך, אז... אז מפה זה לא הדבר כל כך שמיועד, מסודר. כי הוא לא משהו. בסדר, הרגע התחלתי, אבל אני יודע את הבסיס. טוב, אני אקנה את זה. סתם, עוד משהו באמת. נו, כמה זמן אתה משחק בזה? שבוע. נו, אני זוכר אפילו צילמנו את זה פעם שאתה אמרת, אם מישהו יכול לעזור לי בליג אוף לג'נדס, אני אשמח. אבל אז לא שיחקתי, רק רציתי. כן. למה אתה סתם עושה לו סטן? יו, תשמור את זה. אני מוריד לו מלא... יעזור לך להשיג את הבלובאף, נועם? אין לי חיים בשביל זה. אני אוהב שאתה אומר שאין לך חיים, כל פעם אתה אומר את זה, אני חייב להגיד את הבדיחה הזו. די, גנב. למה עשית סטן למיניאן? בשביל המיליון. תלך, תחזור, נועם. תלך. איך הם רמה 5 סבנים? אני גם 5. אני גם, נועם משה. שיט. היי, אוהד הלוואי, תחזור. אוהד הלוואי. אני לא חוזר, נועם. מי גבר מדי שיחזור. וואלה, אתה פה. ישראל, מה, הוא משתגר? כן. אוי, באמת די טוב. אתה יכול לקחת את טוויץ', החלטתי, סופית. יש. טוויץ' הוא גם דמות ממש מגניבה. לא אני לא כמו יודע אם הוא אליביה, מתאים הוא לא לי. ציפור. בוא נגיד ככה, הוא לא ציפור, אז כאילו... כמה מגניב הוא באמת יכול Benefits להיות. of being a Nivea, being a bird. זה הדבר הכי מטומטם ששמעתי. היי, אוהד, עליו. שבא. מה, רוצה לעשות טרול לקבוצה? תקפו את זה, למטה. גנבתי את זה! לא, מוכן לעשות סטן? היי, אוהד, נראה לי שהוא בשיחים. יאללה, אני הולך. אוהד, הוא לא בשיחים. איך הוא יודע שאני בשיחים? רואה אותך נכנס? לא. No, the bench. נו, אתה מוכן לעשות לו סטן? עשיתי לו סטן. שיט, גנב. מה גנב? עשיתי לו גם את הסטן, עשיתי לו גם את המתקפה החזקה. אני עשיתי לו פיר וגם איזה... יש לי אולטי עכשיו. ברמה 6 מקבלים סקיל כזה, מעלים כל הזמן לסקילים. אני מעלה לרוב לטריפיי ולדריין. היה לי רק לדריין בהתחלה, אוהד. אי אפשר לעלות אותו סקיל רק כל פעם. לא, אבל אני לוקח ככה אתה את הבלובאף שלהם. לעזור לך? אתה תוכל לעזור לי? אני יכול, לא נראה לי אתה צריך. פשוט... לא, אני צריך עזרה. עזרה דחוף. תביא אותו לכיווני, תביא אותו לכיווני. אל תהיה אגרסיבי מדי. אל בשיחים. בסדר, אני הולך לשאוב לבלובאף, אז כאילו, תבוא. הייתי צריך להשתמש גם בגוסט שלי וגם בהיל, אבל לא נורא. אני לא רואה. מוכן לשאוב כן, תשאב. בואי הנה סקסי! תביא לי את החיים שלך! אוקיי. טוב, אחורה. כן. תדאג, אני יפה. יש לך את הסקיל הזה שעושה פארם? כן, עדיין. לא, אני עושה עליהם את האולטי שלי, אני פה... תהיה איתי בשיחים? תשאר. שנייה אחת. אוקיי, הלולף. עכשיו. עזוב. טוב, קדימה. שיט. נכון. הנה, תראו כמה טורט מוריד, המון. כל מה שריפיתי הלך לטמיון. זו מילה גבוהה, נועם. אני גבוה. אתה לא גבוה, נועם. אחורה. תברח ידידי. זה לא ממש עזר. לא, בזבוז אנרגיה מטורף. יש את הבלום, מה זה משנה? אני אהבתי את מה שדודי אמר, איש טבח שלמה. זה איש שהוא טבח, וגם קוראים לו שלמה. וואי נועם, זה טוב. אני חוזר, אני צריך גם לקנות דברים, אז... אני טוב, תודה. לא אתה. אוקיי, אז... אתה חושב שיש לי את הבלום, אני כאילו בלתי מנוצח, אני פשוט הטרולר הכי מטורף שיש. כן, הניביה מסתמכת הרבה על מנה, אז בלובאף זה מעולה. רק על מני. למה אתה לא קונה את הגאדסטיר? למה אתה עושה את זה על מיניאנס, יא טרול? מנה. טובף. טוב, נו, אני בא מהים. ים, סתם לא אוהד, חכה, אין לי מנה. איך אפשר להיות בלי מנה עם בלובאף? כשלי יש את הבלובאף עם פילסטיק, בחיים לא נגמר לי, ואני עושה כאילו סקיל אחרי סקיל. לא נגמר. אני באמת עושה סקיל אחרי סקיל. אתה מוכן? לא. עליו. פה.
תביא את החיים שלך, תביא את החיים שלך! אני ביצה, אל תגן עליי, אני ביצה. הרגתי אותו. אני ביצה, אני ביצה. למה אין לך ביצה? אני שונא את הסקיל הזה, הוא כזה... גונב הכל. You don't say ידידי. אל תיקח את ה... עניינים מה. גם אותו לקחתי, ונחש מה? גם אותו לקחתי.